בואי נחליט. שאתה קם בדרך נחמדה, וזה איך אתה רואה שאפילו שאתה כועס, אתה צריך להיות נחמד. אחרי זה אנשים אחרים נחמדים אליך. אז בשיר של נחמד אנחנו נעשה שיר כזה, וזה יעזור לכם, לי ולכם, לי ולכם. שאנחנו לא מרגישים טוב, הולכים לחדר ושנים, אפילו שזה לא לילה, אחרי זה נושמים עמוק ו3 פעמים, אחרי זה מדברים למישהו ואולי נותנים נשיקות וחיבוקים, ואחרי זה יהיה עוד שיר, שהשחר הזה קצר מאוד.